משקל כבד המקומי שלהם, זה שם. אלוף משקל כבד, גמד כבד. בקיצור, מויטאי, סתם, הולכים לגלוש בבייבי. ואין לי עוד שטות להגיד, זהו. תפנה לה את הגלים! ולא יראו את זה, לא תלטו את זה מרחוק. עכשיו בוא תסתכל פה מאיך אני רואה את זה, מאיזה קרוב. וואו. היא צודקת! טוב, אז מה שקורה עכשיו זה שתומר הלך לגלוש לפני הרבה זמן. כבר חושך, כמו שאתם רואים, והוא עדיין לא חזר. ואנחנו מתחילים לחשוש לגורלו. בינתיים, לי מוכנה כאן עם 2 ביצים ביד. היא רוצה להחזיר לו כגמולו. היא אמרה שהוא חתך לגל, והוא לא נותן לה לתפוס מספיק גלים, והיא עצבנית עליו, ושהוא חוצפן. ושלא מתאים, והיא הולכת להתנקם בו. וזהו, אנחנו מקווים בכלל שהוא יחזור כדי שהיא תוכל להתנקם בו, כי אם הוא לא יחזור, אז אני וקירי נצטרך לריב על המצלמה, מי לוקח אותה? זהו, טוב, נגמר. רגע, אתה דבר כאילו, איפה נעלמת? תומר! אני כולה רוצה. כמעט שלחנו לך משלחת חיפוש, כי חשבנו טבעת או משהו קרה לך. רוצה לסרטונים שאנחנו חוששים לגורלך. כן. למה עשית את זה? אין פה מים חמים. ביצים! על הראש! ואין מים חמים! אם היה לי קמח, גם הייתי שפכת לך קמח. ואתה כזה בסדר. מצלם. ירד לי חנונה, מהבאס זה ירד לי חנונה. נגן עם הביצה. תראה איזה חנונה. למה נשע? למה אתה חותך אותה? לא יודע, הוא חטף את שלו. עוד מעט אני מתנתח חיבוק. תן לה לגלוש! כל פעם שתחזור כן, תן לה לגלוש, היא לא אחרי זה תופסת גלים. הפתעה אחרת. שילמת על הביצים, למה מפחד? אני אשלם, אל תדאג. עליי, רק בשביל לראות אותך בתוך העיסה הזאת, אני מוכנה לשלם. איזה באסה, חוזר למים. הבאת בי עם הביצה? אני? מה שכן עכשיו ישאלו אותך מה עשיתם שם וזה, יהיה לך מה להראות להם בסרטון. איזה מגעילים, חבר'ה מגעילים. כן, אבל לראות אותי עושה את זה, זה טבעי. לראות אותך עושה את זה, זה פחות... טוב, בקיצור, רציתי להגיד משהו. אתה רוצה שאני אביא לך גם מהקרם פנים שלי? כן. את מבלבלת אותי ואני שוכח מה רציתי להגיד. בדרך לפה, אני אומר בוא'נה... לא כואב לכם מהגיל? קודם כל, פספסת פה את כל ה... הוא יראה את זה לא, ראיתי בווידאו. את זה בווידאו. את שומע? בקיצור, אמרתי בדרך לפה, היא כועסת עליי, כאילו, היא בטח עכשיו תצא עליי או משהו, וזה נראה, אני חושב. אחרי זה אמרתי, לא, זה עבר מזה, כאילו, עבר זמן, היא בטח תשכח מזה. איזה תשכח, ויש לי פה חברים טובים, עשו עליי קנוניה שלמה. צלם את החברים הטובים, הקנוניה. שלום, שלום. שלום, שלום, כן, ואנחנו שציינו אותו. שלום, איך הם מבסוטים.